אני הגעתי לפה לתרגל. אני מתרגל כרגע, מי שמכיר, זה נקרא אנתרופולוגי של צ'רלי פארקר, בכל הסולמות אני מתרגל את זה. ככה ג'אז. One, two, three, four. אני אמרי לוי מתל אביב, בן 22. ספר לי קצת על הפסנתר, כמה זמן אתה לומד? אתה יודע, תמיד היה לי פסנתר בחדר, שזה היה מזל, כי הייתי נגיד מקשיב למוזיקה שאני אוהב בפרסומות, שירים שאני אוהב, ומנסה להוציא את זה משמיעה. בשנה האחרונה התחלתי לקחת את זה יותר רציני לכיוון הג'אז, ללכת לג'אמים, לנגן. יש לי ג'אם, אני יכול לעשות את זה? כן. יש לי ג'אם בימי שני, קינג ג'ורג' ג'אז, ממעל ממש סנטר, קינג ג'ורג' 15, 8 עד 11, או עד 12 כבר. תגיעו. אז אנחנו עכשיו חודש וחצי בתקופה מאוד קשה במלחמה. מה התפקיד של מוזיקה בשבילך בתקופה כזאת? מוזיקה גם בתקופות האלה וגם בכל תקופה זה חלק בלתי נפרד מהחיים. כאילו אין חיים בלי מוזיקה, מבחינתי. זה הכל, מבחינתי זה שאני רוכב על אופניים ואין לי סוללה בטלפון אז אני אשאר לעצמי. ג'אז, תמיד ג'אז, ביבופ. אני חורן לאנשים. מה הדבר הכי טוב ומה הדבר הכי מאתגר שקרה לך השבוע? הכי טוב, הלכתי לג'ם של ג'אז בקיסה, שזה מקום מאוד רציני. ואמרתי, לא יודע, אני אציע להם לנגן את הקטע הזה שאני אוהב, נקרא ספיין. של צ'יקוריה, כן. שזה לא כל כך בווייב של המקום. ואז אמרתי, אתה יודע מה, אז מה? אז מה? וזה היה וייב ענקי, אנשים, מה זה עפו על זה? ומה היה גרוע השבוע? יש לי. קיבלתי פרסום, מודעה פסנתר למסירה, ואז אני מארגן לעצמי קבוצה של חברים ואיש על הובלות לאסוף את זה, וזה נשמע לי טוב, אני גם בודק את הפסנתר, הוא רק לא מכוון. מביא אותו הביתה, פותח את הקופסה, יצאתי מה זה ילד. המיתרים חלודים, אי אפשר להחליף את זה. זה עלה לי 700 שקל להובלה. יש לי עכשיו פסנתר שוכב, אם מישהו רוצה, בבית. אתה יכול לעשות עוד פרסומת. נכון. פסנתר עומד, תכלס הוא רהיט, אי אפשר לכוון אותו. מי שרוצה, חינם, קחו, תיצרו קשר איתי.